Nhớ thấy thì đi đây đây lì cô tê Marie sẽ phê ta nhớ cô tê Marie sẽ phạm shel bê cô tê Marie sẽ phạm shel bê טוב. אנחנו היום מסיימים איגרת י"ט שלמדנו בשנה שעברה, כלומר בכ"ט באלול וגם השנה באלף תשרי. ועכשיו אנחנו לומדים את התניא של בית תשרי. אנחנו נמצאים בעמוד קכ"ח באיגרת הקודש, ומתחיל במילים והנה בחינת חוכמת אלוהות. מה למדנו עד עכשיו באיגרת הזאת? שיש הבדל בין ההשגה הנבואית של הנביאים לבין ההבנה התיאורטית של החכמים. שהחכמים עם ההבנה שלהם יכולים להגיע עד אין סוף. ואילו הנביאים יכולים להגיע, אם יש להם התגלות, מעין ראייה, אז הם יכולים להגיע לדרגות הרבה יותר נמוכות, אבל היא הנותנת. ודיברנו על כך שכל האורות של הספירות התחתונות, נצח עוד יסוד מלכות של העולם התחתון העליון יותר, מתלבשים ומסוגלים להזרים את האור ואת הקדושה ואת החיות לתוך החוכמה, הכתר והחוכמה של העולם התחתון יותר. וככה הדברים עוברים מעולם לעולם עד שזה מגיע לחומר. והנה בחינת חוכמת האלוהות ברוך הוא המלובשת בתרי"ג מצוות התורה. אז אמרנו שהתורה זה החוליה המחברת בין האינסוף לבין המוגבל. התורה היא רצונו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מצד אחד היא נובעת מעולם מאוד עליון, מאינסוף, מחוכמה אלוקית, אבל משתלשל ויורד ונכנס לתוך העולם, עולמות התחתונים יותר, אפילו עד העולם הגשמי, שזה בסוף הסוף המטרה של כל העניין, כי המטרה היא לקיים מצוות את רצון השם מעשיות בעולם החומר. בואו נראה. והנה בחינת חוכמת אלוהות ברוך הוא המלבשת בתרי"ג מצוות התורה נקראת בשם בחינת אחוריים דחוכמה. אחוריים, הכוונה זה לא החוכמה עצמה, אלא זה מה שנובע ממנה, מה שתמצית ממנה, או נובלות. כי כל אחוריים שבספירות הן מדרגות החיצוניות והתחתנות במעלה שבספירה זו, כלומר, האחוריים זה הפן התחתון יותר של אותה ספירה, ולכן, והיא תחתונה יותר במעלה מאשר הספירה עצמה, ולכן היא יכולה לרדת, מה שיוכלו לרדת ולהתפשט למטה, להתלבש בברואים לאחיותה. ובחינת הפנים היא הספירה עצמה. הפנים לא יכול להתלבש בעולם התחתון יותר, אבל זה הספירה עצמה. מצד שני, היא כבר מחוברת, מיוחדת, ייחוד מלשון אחדות, במעצילה אינסוף ברוך הוא בתכלית הייחוד. כגון דרך משל, ספירת חוכמה שהיא מיוחדת במעצילה אינסוף ברוך הוא, חוכמה של האצילות. מיוחדת, היא מחוברת לאינסוף ברוך הוא, בייחוד מלא, בתכלית הייחוד, כי הקדוש ברוך הוא בחוכמתו אחד. ומה שמאיר ומתפשט מחוכמתו יתברך למטה בתחתונים שהם בעלי גבול ותכלית, הוא מתלבש בהם, מה שמתוך זה, מתוך ספירת החוכמה, יורד לתוך העולמות התחתונים, נקראת אחוריים ונקראת גם כמבחינת עשייה שבאצילות. זה מה שיורד, זה כמו התכלית של הקיום של הספירה, שזה
העשייה, זה העשייה של אותה ספירה. והוא מביא משל מתוך האדם, מחשבות טוב של האדם, כדוגמה. פירוש, על דרך משל, כמו שבאדם התחתון, שיש לנו נשמה, והנשמה הזאת מפעילה את השכל, והשכל את הרגש, והרגש את הדיבור, והדיבור מפעיל את המעשה וכן הלאה. שיש בנשמתו אי מדרגות זו למטה מזו, שהן מבחינת השכל, מתחת הנפש מפעילה את השכל, והמידות, ומחשבה, אחר כך תכנון, ודיבור, תודה, ומעשה, והמעשה היא התחתונה שבכולם, שהחיות המתפשט מנשמה, מאיפה בא המעשה? מה מזין את המעשה? את המעשה מזין הנפש, הנשמה, הנפש, שמפעילה את השכל. שהחיות המתפשט מהנשמה הוא מלובש בכוח המעשה, הוא כעין, זה רק תוצאה כמעט אפסית ביחס לגבי החיות המתפשט ממנה הוא מלובש בכוח הדיבור. הדיבור הוא יותר גבוה מאשר המעשה. והדיבור עצמו הוא שהוא כעין לגבי החיות המתפשט ממנה הוא מלובש במחשבה, ומידות ושכל. הדיבור זה רק תוצאה טכנית, פיזית, של מערכת שלמה של מחשבות. כן, על דרך זה ממש מבחינת חוכמתו יתברך, מה שיוכל להתפשט ממנה, להתלבש בתחתונים. כולם, זאת אומרת, מה שמתוך החוכמה האלוקית מתפשט בתחתונים, זה אפס שקצהו. כולם הם כעין לגבי בחינת פנים המיוחד במעציל, פנים הספירה. אמרנו שהחוריים של הספירה זה כלום כעין ביחס לספירה עצמה. וזה, הכלום הזה, זה מה שיכול להתלבש בעולמות תחתונים יותר. אבל הפנימיות, הספירה עצמה זה הפנימיות שלה, היא מיוחדת במעציל ברוך הוא, דיכולה קמי כלא חשיב. כלומר, הכל לגבי הקדוש ברוך הוא נחשב לכלום, הרי שהבחינה שהיא קמי, שהיא מיוחדת איתו, היא לגביו כלא כלום. וההשפעה לכל הנבראים כולם שהם בעלי גבול ותכלית נחשבת ירידה וצמצום. מה שיורד השפעה לעולמות התחתונים זה צמצום עצום, כביכול לגבי המעציל אינסוף ברוך הוא על דרך משל. כמו שנחשבת ירידה וצמצום לשכל האדם המשכיל למצומצם באיזו עשייה גשמית וחומרית ממש. הבאנו דוגמה מהמחשבה והמעשה האנושיים. אז כמו שהמעשה הוא משהו מאוד גס ופשוט ביחס למחשבה והדיבור, אז אותו דבר, כמובן בפרופורציה אינסופית, זה החוכמה האלוקית כשיורדת לתוך עולם המעשה. ולכן משה רבינו עליו השלום, שהשיג עד אחוריים בחוכמה, משה רבינו עלה, לאן הוא עלה בנפש שלו? לנהים של הצילות, שזה אחוריים של החוכמה של הצילות. אחוריים של החוכמה של הצילות זה התורה שמתלבשת בעולם הזה. אז לכן משה רבינו עלה לשם, והוא שם הוא השיג את זה. ולכן הוא זכה שתינתן על ידו התורה שהיא נובלות חוכמה של למעלה, פירוש. מה שנובל ממנה ויורד למטה ומתלבש בתורה גשמית שלנו, שעיקרה ותכליתה של התורה, מה זה? הוא קיום מצוות, לא תעשה ויעשה בפועל ומעשה ממש. אחרי כל הבריאה וכל העולמות וכל הספירות וכל הצמצומים, כל זה הקדוש ברוך הוא תכנן לצורך עשייה גשמית שאנחנו נותנים פרוטה לצדקה, או מברכים על אוכל, או מניחים תפילים. כמאמר, היום לעשותם, כתוב היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אומרת הגמרא, היום לעשותם זה העולם הזה, ומחר לקבל שכרם זה העולם הבא. אז זאת אומרת שהעיקר, כל המטרה זה עשייה, וגדול תלמוד שמביא לידי מעשה.
זאת אומרת שאפילו כל הלימוד תורה שמשה רבנו הוריד שם מלמעלה למעלה, זה כדי לעשות את המעשה של התורה. ואפילו הלומד שלא לעשות, נוח לו שנהפכה שלייתו, כך כתוב. וכל אדם מוכרח להתגלגל, חז ושולם, עד שיקיים כל התרי"ג מצוות בפועל, ממש כנודע מאריז"ל. זאת אומרת, שכל המטרה של כל העניין האינסופי הגדול הזה, זה כדי שאנחנו נקיים מצווה אחת. איזה דבר גדול. איזה דבר גדול שאנחנו יכולים עכשיו, צריך לנצל עם הגוף שלנו, עם החומרים הגשמיים, לקיים את רצון השם, שזה התכלית של כל הבריאה הגדולה הזאת. קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, סבינו מטובך, ושמח נפשנו ישועתך, ותאר ליבנו.